ברוכים הבאים לסטרל אייר, רוכבים על הגל הירוק. הגל מסמל באופן סימבולי את ההזדמנות הנפלאה שנקרתה בדרכנו עם ההתעוררות העולמית בנושא הקיימות, בעיות האנרגיה ופליטת פחמן או ירוק. ברצוני להציג את החברה שלנו במספר דקות, מהיכן הגענו ויותר חשוב לאן פנינו מועדות. לאלו מכם שעדיין אינם מכירים אותי, להלן רקע בקצרה. קיבלתי את תואר ה-PhD כדוקטור במיקרוביולוגיה מאוניברסיטת UCLA. עבור התמחות בזיהומים, מחלות, יש לי התמחויות נוספות באימיונולוגיה ואימונוכימיה. אחר כך עבדתי בחקר ביולוגי של החלל, לוחמה בקטריולוגית, מיקרוביולוגיה במזון ותואר בקרת איכות ברוקחות. בשנות ה-70 הקמתי חברה לייצור תרופות שלאחר מכן מכרתי. התחלתי להתעניין בסיבות ובמציאות פתרונות לתופעת הבנייה הגדולה, גם בגלל מחלת הליג'ונלה שפרצה בפילדלפיה בשנת 1976. בתחילת שנות ה-80 פגשתי ממציא שגילה התעניינות דומה בנושא והמציא מנורת UVC להרחקת חיידקים מהאוויר ובמערכות מיזוג האוויר. אני בחנתי את ההמצאה החדשה ואת היכולת להשמיד חיידקים וגיליתי שהיעילות גבוהה ביותר. בפעם הראשונה שנלקחתי לראות צליל קירור של מזגן, המציאות הכתה בי. אני חושב שאמרתי לעזאזל. הסליל היה מכוסה כולו בעובש וחיידקים. זה היה ברור שזוהי הסיבה העיקרית לאיכות אוויר ירודה במקום. זה הבהיר לי שכמות גדולה של עובש גדלה על הסלילים של המזגנים, וכמות העובש משפיעה על תפקוד המערכות המכניות של הבניין. ההיווי הנוצר בסלילי הקירור מאפשרים לעובש ולבקטריה לגדול. העובש אף יגדל מבלי שנראים מים בלחות הנמוכה מ-30%. עובש יכול להכפיל את עצמו בערך בכל 4 שעות, לאחר 16 ימים חלקיק של עובש בלתי נראה בתנאים לחים יהפך למיליארדים. העובש שגדל על מזון עובר דרך הפסולת, לאחר מכן מתנדף ונכנס לזרם האוויר. זה מופץ ברחבי הבניין, כנראה גורם לאנשים לחלות. השילוב של עובש ובקטריות יוצרים שכבת ביופילם. כתוצאה מכך נוצרת שכבה מעטפת ביולוגית יעילה ביותר על הסנפירים של סליל הקירור. הביופילם משמש גם כמייצע לגידול וירוסים, בקטריות ועובש. שטח הפנים הדביק מאפשר ללכלוך להידבק על המתכת, ובשל כך מבודד את המתכת מהאוויר, מפחית את היכולת של הסליל לקרר את האוויר העובר דרך הסנפירים. הביופילם חוסם גם את הרווחים בין הסנפירים וכך מפחית את זרימת האוויר, וכך מעלה את לחץ הסטטי. כדי לשמר את הטמפרטורה בבניין, המזגנים צריכים לעבוד קשה, המים המקוררים יכולים להיות קרים יותר, פעולה גורמת לצ'ילר לעבוד יותר ולהעלות את תוצאות האנרגיה. באותו הזמן הבקטריה שנכנסת לתוך הבניין והווירוסים שמופצים נעים במחזוריות בתוך מערכת המיזוג בכל הבניין. לקח לנו 10 שנים של בדיקות המנורה כדי להופכה למוצר הנדסי מתפקד. הסטרל אייר, מכשיר הקרינה וספק הכוח, יחד עם כל העזרים המקובעים והתומכים. בהתקנת המכשירים שלנו בסמוך לסליל, נורת ה-UVC שלנו משמידה את הביופילם על ידי שינוי ה-DNA. משחרר את אחיזתו מעל גבי המתכת ומשאיר אותו נקי. זכות פעולה זו חוזרת המערכת כמו חדשה, מנטרל את המקור הגדול ביותר לזיהום האוויר בתוך חלל המבנה. הקרינה אף עוצרת את הווירוסים ובקטריות מלנוע במחזוריות באוויר על ידי UVC אולטרה סגולית על הסליל. באותו הזמן מרעיבה למוות את גדלת העובש בתעלות האוויר שמזינים את העובש שנוצר על סלילי הקירור. היה סמוך ובטוח שהתקנת מכשירי סטרל אייר UVC במערכות מיזוג האוויר יכולה להפחית בקטריות, וירוסים ועובש עד 99%. מה שחשוב לזכור הוא שסטרל אייר גילתה את הסיבה לבעיות בזיהום האוויר בחלל המבנה.
פיתחה פתרונות ובנתה מוצרים מבוססים על מדע והנדסה. שום חברה אחרת לא יכולה לטעון כמונו. קיבלנו את הפטנט הראשון בשנת 93 והקמנו את החברה בשנת 94. הלכנו לכנס הראשון באשרי בשנת 1995 ומאז אנו מציגים קבועים. עכשיו, לאחר 19 שנים יש לנו 8 מנהלי מכירות אזוריים בארהב. למפיצים שלנו יש משרדי מכירות בלמעלה מ100 מיקומים. בנוסף, יש לנו 53 משרדי מכירות בינלאומיים ואנו ממשיכים להתרחב. בשנת 85 הנפט היה מאוד זול ולאף אחד לא היה אכפת מחיסכון באנרגיה. מרבית בני אדם ישנו, הייתה התעלמות מאיכות האוויר בחלל החדר. היום העולם משתנה, נעשה ירוק יותר, שימור האנרגיה, איכות האוויר בחדר, בריאות, אמינות המזון, כולם רוצים תקני איכות ייצור בסטנדרטים גבוהים. למעשה ישנו מצב פנומנלי שנוצר שיזמים ובעלי בניינים ברחבי העולם מאמצים את תקן הבנייה הירוקה הרבה לפני שהממשלה מחוקקת חוקים בנוגע. העולם מבין שהירוק רווחי. ארגון אשרי הכיר במנורות האולטרה סגוליות ועכשיו פועלים על הוצאת אשרי סטנדרט בנושא. הסטנדרט העולמי המבוסס על ISO מחוקק בג'נבה ונוצר בשנות ה-60 על ידי המדינות המתועשות המובילות בעולם. אנו בתקווה שבעוד 2 או 3 יאושר תקן בינלאומי ל-UVC. מכשירי הקרינה של סטרל אייר מפחיתים מגוון של וירוסים, בקטריות ועובש. בעיית ההידבקות בבתי חולים גדלה מיום ליום. בארצות הברית הממשלה מדווחת על 10% מכלל החולים המאושפזים שנדבקים במחלות. באמריקה בכל שנה 99,000 איש מתים מהידבקות במוסד רפואי ומספרים דומים נכונים גם בבתי חולים בכל העולם. מכשירי הקרינה שלנו עוזרים לשיפור איכות האוויר בבתי חולים. הרעלת מזון והחזרת מזון הופכים לאירועים שגרתיים. מכשירי הקרינה שלנו עוזרים להפחית את הבקטריות במזון ולהארכת אורך חיי המדף של המזון. בכל יום אנחנו שומעים על חוסר במים בעקבות שינוי אקלים בעולם. כתוצר נלווה המערכות שלנו חוסכות במים. ממשלות מציעות תמריצים כלכליים למבנים המפחיתים בהוצאת האנרגיה ופליטת גזי החממה או קנסות למי שלא. יש לנו דוגמאות רבות לחיסכון באנרגיה. עם התקנות לצמצום פליטת גזי חממה ישנו סחר בתעשייה בנוגע לאשראי בפליטת גזי חממה. בעלים של בניינים מכרו זכויות אוויר בבניין. מחושב כך ש-1,607 קילוואט לשעה מייצר טון אחד של פחמן דו-חמצני. המשרד להגנת הסביבה מזהיר על איכות אוויר ירודה בחלל החדר. חברות אנרגיה מסתכלים בסטרל אייר כפתרון לבעיית האנרגיה ומציגות את הכדאיות בשימוש מכשירי הקרינה שלנו. מוזיאונים מבינים שלאוצרות אומנות שלהם אין תחליף. נהרסות על ידי עובש, מכשירי הקרינה של סטרל אייר מעניקים הגנה. לסטרל אייר יש את הצוותים הטובים לתמיכה ושירות. אנו מרכזים את מאמצינו במחקר ופיתוח שנשאר בחזית התחרות, ואנו תומכים במחקר באוניברסיטאות. אנו מפתחים מוצרים חדשים למתן שירות עבור אפליקציות ספציפיות, פיתוח ותיעוד מדעי לתמיכה בדרישות שלנו, הענקת תמיכה טכנית למוסדות המעניקות אישור עבור הטכנולוגיה, כמו לדוגמה אשרי, איספל ואייסו. ייצור מוצרים איכותיים במחירים תחרותיים. המשכיות העלאת הערך ההנדסי והגברת יעילות מוצרינו לא העלינו את המחירים במשך 10 שנים. אנו מגיבים במהירות לצרכים של המפיצים שלנו. בפיתוח חומרי שיווק. שומרים על שמנו הטוב. מיתוג המוצרים אל מול לקוחותינו כראשונים מובילים, מכשירי קרינה מיוחדים במינם, חזקים ביותר, כלכליים ביותר. מעניקים למפיצים שלנו תמיכה טכנית, מספקים ומעודדים הכשרה, מבדילים את עצמנו מול המתחרים.
בשורה התחתונה, לאחר 25 שנים מאז שהתחלתי את המחקר, יצרנו שוק עולמי למוצר שבו אנו גאים בחיסכון באנרגיה, בהפחתת הוצאות חשמל עבור מזגנים, הפחתת בטביעת רגל פחמנית, שיפור איכות האוויר בתוך החדר. הפחתה בשימוש חומרים כימיקליים כבניקוי מזגנים, הפחתת באוזון הנוצר בתוך המבנה, מנקה אוטומטית את צלילי הקירור, חוסך עבודת תחזוקה, חיסכון במים, הרחקת בקטריות ממזון, שמירה על אוצרות האומנות של העולם, יעזור בשיפור איכות האוויר בבתי חולים וגם להציל חיים. אין הרבה מוצרים התורמים כל כך הרבה וגם מעניקים רווח הן ללקוחות והן למוכר.